כן, כן. לפתוח השני, מיכה. מה? לפתוח השני. הלאה. מלמעלה כלפי מעלה.
Okay. Das ist. Thank you.
je allemaal dat kloggen. Dat ik hem tof zou geholpen, maar liggen op hem. Maar waarom noem ze? יותר הנה? יותר, לתת לו מרווח נשימה. אנחנו מתייחסים אליו כבר התמוטטות מכובדת, כבר הנה. אז זה פה לא הכי טוב. אולי דווקא לצד ההוא. כן. אז... יפה שעברו דרך העבודה. הכוסות לא בהכרח צריכות להיות חלק מהירידה הזאת. זה לא רהיט ששקע, זה משהו קטן ש... אני רוצה לבדוק, רגע, זה הכי קטן. מה זה אבל? זה כוס. בוא נגיד שכבר יש לנו את התחושה שזה הולך ויורד. אפילו כל התערוכה הזו, מן הצפה אחת גדולה.
אתה מרגיש? נרגש. קודם כל, אני חייב להגיד שזה מרגש מאוד ומשמח מאוד שכולכם הופעתם לחתונה של טלי ויואב. התפקיד שלי באירוע הזה זה צלם, צלם חתונות, מצלמת חול, ובאמת תודה גדולה של כל המתנדבים שאתם פה. הגענו באמת למספר אורחים מכובד מאוד. וואו, הכוס שלך. Oh.
למדתי בית ספר חקלאי, באיזשהו מקום עד היום אני חקלאי מתוסכל, אפשר להגיד. עדיין עובד אדמה באיזשהו אופן. התחלתי לחפור, והבורות הראשונים היו בקנה מידה שלי. זו חמרה שאני גר עליה. אני באופן טבעי חפרתי בחמרה ההיא, ולאט לאט גיליתי את התכונות שלה, וזה פשוט יפה. בשלב הזה הייתה איזו תערוכה בתל אביב והזמינו אותי כפסל, אני חושב. והייתה לי בעיה איך אני מביא בור למוזיאון. שנים, עודה בחול, עוד עם בית, ארץ ישראל, קשה להתחמק מהאסוציאציות שקשורות למקום, לשדה, כן, אבל אולי אפילו לטריטוריה.
ושוב אנחנו בקרבת דם. הוא יתחיל לבד, ואחר כך אני אגיד לך מתי להיכנס. איפה שהוא כבר טיטה, שם אתה נכנס. אנחנו נחשוב רגע איך אתה, איפה אתה נכנס. תערוכה 5 חודשים זה המון. וזהו. ברור שיש כאן עצב מסוים. שאלה אם זה מתקיים כזיכרון. אני חושב שמשהו נשאר. זה גם קיום. ובעיניי התייתוע פה הוא חלק מהעניין, זה כמו קונצרט שהסתיים עד שינגנו אותו בפעם הבאה. וזה מעניין אותי, האפשרות שאפשר יהיה לנגן את זה בפעם הבאה.